חודש ראשון איך שהגעתי לחברה, בעצם קיבלתי רשימה של 10 חברות שבעצם איתן אנחנו רוצים לעשות פרטנרשיפס, ואמרו לי בהצלחה אנחנו רוצים לחתום איתם חוזה. בהתחלה מה שניסיתי להבין זה בעצם מה אני צריך לעשות כדי לגרום לאותן חברות בעצם לענות ולהגיע לפגישה. אז כמו בכל דבר צריך רגע לייצר סנריו של ווין-ווין. לכן מה שהבנתי שאני צריך לעשות זה לייצר איזשהו revenue projection, ועל בסיס הדבר הזה בעצם אני יכול לבוא ולשקף להם את הכדאיות שלהם לעבוד איתנו. אז בגדול החברות שפנינו אליהם זה בעצם חברות שמפתחות מוצרים משלימים ללקוחות של אתרה. זה חברות עם חלקן עם אלפי ועשרות אלפי עובדים, עם גם מעל $500 מיליארד ב-revenues. אז יש לי דוגמה לחברה מסוימת שבעצם הבנתי שלא נכון לבוא ולשלוח איזושהי הודעה גנרית. אז כתבתי לאותו בן אדם, תשמע, יש לי בעצם איזושהי הצעה לשותפות, ואני חושב שזה יכול להיות מאוד מאוד רלוונטי. אני הולך לשלוח לך עכשיו הודעה גנרית שתסביר יותר בפירוט על מה שאני רוצה לומר, והדבר הזה בעצם גורם לאותו בן אדם שאתה פונה אליו להבין שאוקיי, נשלחה הודעה גנרית, אבל רגע לפני יש כאן איזה משהו שהוא לא נעשה עכשיו במסות. והרבה פעמים אתה תרצה לפנות דווקא לבן אדם ברמת ההיררכיה הגבוהה יותר, זה שבהינתן והדבר הזה, האופרינג שלך מספיק רלוונטי עבורו, הוא ידע למי להעביר את זה הלאה, ולכן זה בדרך כלל ממה שאני ראיתי, מעלה רספונס רייט, וגם לרוב בצורה מאוד משמעותית. ההצלחה הייתה מדהימה. בעצם אחרי מספר חודשים בודדים חתמנו חוזים עם 5 חברות, והשארתי בעצם כשעברתי תפקיד עוד 10 חברות מאוד גדולות בפייפליין. אז אני חושב שאם אני מזקק את זה, למדתי להבין איך אתה ניגש למשימה. לצורך העניין, כשבעצם התחלנו לעשות את העבודה על התנאים המסחריים, השלב הזה של הנגושיישן, העבודה עם ליגל, זה משהו שלוקח מספר שבועות. במקביל מה שאתה רוצה לוודא, שמבחינה טכנית, התשתית שלך ושל אותו שותף בעצם מתאים לאינטגרציה. ובמידה ולא, אתה רוצה כמה שיותר מוקדם להתחיל לעבוד על הברזלים כדי שביום שתוכל לחתום חוזה, תוכל ישר גם להתחיל לעבוד על האינטגרציה עצמה. הדברים האלה חוסכים המון זמן, ומאוד חשוב לדעת לעשות אותם, ובסופו של דבר זה לדעת איך לנהל את הזמן בצורה כזאת שאתה מייצר קיידנס לאורך כל הדרך. אחרת, אם אתה נח על זרי הדפנה, מהר מאוד הדבר הזה נעצר, ואתה צריך עוד פעם to get the ball rolling, וזה לא פשוט. רוצה להרחיב או משהו כזה? יכול לעבור על ה... כן, כן.